לילה טוב. אנחנו כאן, רגע לפני הכאן והעכשיו שלנו, נספר על בקשת חסינות שקיבלה תשובה. בקשת חסינות של שוניות האלמוגים באיי פלאו שבאוקיינוס השקט. מדינת האיים שנמצאת מזרחית לפיליפינים וחיים בה כ-20 אלף אנשים, הפכה מהיום לראשונה בעולם לאסור שימוש בסוגים שונים של קרם הגנה. וזה כדי לספק הגנה דווקא לטבע. חוקרים בפלאו מאמינים שחומרים שונים שישנם בתכשירים האלה פוגעים בשוניות האלמוגים שבאים. העונש הצפוי למורח הסורר כ-$1,000. אנחנו חייבים לכבד את הסביבה, הסביר נשיא פלאו, כי הסביבה היא הקן של החיים שלנו. אז בפלאו הפסיקו למרוח. מה אצלנו? בואו נבדוק. חדשות הלילה מתחילות. החסינות של נתניהו. רגע לפני פקיעת האולטימטום, מבקש ראש הממשלה חסינות מהעמדה לדין. בכוונתי לפנות ליושב ראש הכנסת, בהתאם לסעיף 4ג לחוק, כדי לממש את זכותי, חובתי ושליחותי, להמשיך לשרת אתכם. ארצות הברית נגד איראן. למרות האיומים של טראמפ, חמינאי מתגרה בנשיא ארצות הברית, ומצהיר שאינו חושש מאימות צבאי. אבל אני קלט מקולי, פרקתי באיראן נדר. סוניאן, מנטרי בוז'יר. טורניר כדורגל ראשון מסוגו שיפתח השבוע באשדוד ינסה להפיץ את בשורת הספורט המשולב. הפרטים בהמשך. בשטח, במגרש, אין הבדל. ולא רק במגרש, גם מחוץ למגרש. ארוכה הדרך למטה. סיפורו המדהים של נער אמריקני שניסה להפיל על הר ווד המושלג ונפל כמעט 200 מטרים, אך נפגע קלות בלבד. Technical mountain, this isn't a Sunday stroll. וגם חשוב על זולתך. As you prepare your evening meal, think of how the others feel. Don't forget to feed the hungry dog. מירה עווד במיזם חדש מנסה למצוא תקווה לעתיד טוב יותר כאן. עוד מעט נארח אותה. שוב שלום. ראש הממשלה בנימין נתניהו נאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים, הגיש הערב ליושב ראש הכנסת בקשה לחסינות מפני העמדה לדין. מוקדם יותר הוא התייצב מול המצלמות והסביר למה, שלא כמו באמירות קודמות, הוא צפוי לבקש חסינות. עם זאת, הוא הבטיח כי לא מדובר בהתחמקות מבית המשפט. בכוונתי להתייצב בבית המשפט כדי לרסק את כל העלילות המופרכות נגדי. יריבו הפוליטי, יושב ראש כחול לבן, בני גנץ, לא חיכה ליומו של נתניהו בבית המשפט, הוא מיהר להרשיע. נתניהו יודע שהוא אשם. מי שחושב שלא יהיה כלום, כי אין כלום, לא מפחד לעמוד למשפט. וכדי לא להישאר מחוץ לכותרות, יושב ראש ישראל ביתנו מיהר להצטרף. ערב טוב לכתבנו הפוליטי מיכאל שמש. ליברמן שוב הופך להיות הגורם המכריע בסיפור הזה? כן, שאני לילה טוב. אז נתניהו לא מספיק אפילו לסיים את ההצהרה שלו שבה הוא מודיע על כך שהוא יבקש חסינות מהכנסת, ואביגדור ליברמן מאיים בעצם לפוצץ את הבלון הזה, ובעצם בהודעה מודיע דבר ראשון שהוא התנגד לחסינות בכנסת. בפעם הראשונה הוא אומר באופן מפורש שאני מתכוון להתנגד לדבר הזה. ודבר שני, ואולי אפילו מעניין מכך, זה שליברמן אומר אני מתכוון לתמוך בהקמת ועדת הכנסת כדי שהיא תדון בחסינות של נתניהו כבר עכשיו, בשלב הזה, עוד לפני הבחירות, דברים שהם הפוכים לחלוטין מהצהרות של ליברמן בעבר, אבל זה כבר לא משנה, כי האמירות האלה של ליברמן הערב אומרות דבר אחד מאוד פשוט, וזה שכל האירוע הזה של החסינות מגיע כבר עכשיו, יגיע בימים הקרובים לכנסת להכרעה. יש בן אדם אחד שיש לו הרבה מאוד כוח בנושא הזה, וזה יושב ראש הכנסת אדלשטיין. היחסים שלו עם נתניהו בכלל לא משהו, עכשיו הם אולי בשפל היסטורי, ואדלשטיין אולי יכול לעכב, לסנדל, לא בטוח שהוא יצליח בסופו של דבר למנוע את הקמת ועדת הכנסת, כי לדבר הזה יש רוב מוחלט בכנסת בשלב הזה. לילה טוב מוטי גילת, פרשן כאן חדשות. לילה טוב שני.
אז היה לנו את הנאום הזה, את ההצהרה הזאת הערב. נתחיל אולי מהסיכום שלך, איך אתה מסכם את ההצהרה הזאת? שמי, לא להאמין, זה נאום אובדן הבושה באופן מוחלט. נאום יותר גרוע מהמורה הרוחני שלו בשעתו, אריה דרעי, שהתנפל על כל מערכת אכיפת החוק, אגפיה השונים, הצמרתה, התקשורת העוינת במרכאות. נאום מפחיד, נאום מזעזע, נאום הבריחה מבית המשפט. נאום שבמסגרתו הוא מנסה להלך אימים גם על היועץ המשפטי לממשלה ברמזים עבים עם תזכורת מסיפורי הרפז. עד למקום הזה הוא מגיע ללא שום בושה. אוקיי, בואו באמת נרד רגע על הטענות הספציפיות. מה טוען נתניהו? אכיפה בררנית. בואי נפרק לרגע את המושג הזה, אכיפה בררנית, כלומר, אותי מעמידים לדין ואחרים לא. מה המשמעות של הדבר הזה? בואי נגיד, המשמעות היא אחת. אכיפה בררנית יכול לטעון אדם שמודה באשמה, אשמים, אנשים שמודים במה שעשו, בדברים שמיוחסים להם, טוענים, זה קו ההגנה שלהם, למה אותי מעמידים, כאשר יש אחרים שביצעו מעשים דומים ואותם לא מעמידים. זה לשון האכיפה הבררנית, זה לא הסיפור. אכיפה בררנית לא יכולה לסייע את הטענה הזאת לנאשם שהוא ראש הפירמידה. אין דמיון בין ראש פירמידה, בין ראש מדינה, בין ראש מערכת לבין אנשים אחרים. הכוח שלו לא דומה לשום כוח אחר, ולכן זה, אני לא רוצה להתבטא בצורה גסה, אבל זה לא רציני, זה לזרות שוב חול בעיני הציבור, ולחזור על הדקלום הזה של אכיפה בררנית, רדיפה, סימון קורמנות, תפירת תיקים. יש במדינת ישראל מתפרה גדולה. ראש המתפרה הוא האדם שבנימין נתניהו מינה אותו לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה, דוקטור אביחי מנדלבליט. מה אתה טוען? שהאיש הזה רוקם נגדך עלילות, מעליל, משקר, בודד דברים? כל המערכת, כל האנשים שאתה מינית, כולם קושרים קשר נגדך. יש רגע שצריך לומר, די, עד כאן. יש פה מדינה לנהל, יש פה מדינה שמגיעה כבר למערכת בחירות שלישית. זה בלתי נסבל. יש בית משפט בישראל, יש הגנה בפני החוק, יש שוויון בפני החוק. תגיע לבית המשפט, תוכיח את מה שאתה טוען. דיברת על נושא תפירת התיקים, ובוא נשמע באמת מה הוא אמר בנושא. חוק החסינות נועד להגן על נבחרי ציבור מתפירת תיקים, מהגשת כתבי אישום פוליטיים שמטרתם לפגוע ברצון העם. עכשיו, ממש לא מזמן מגישים עורכי הדין של נתניהו את הבקשה שלו. מה יש שם? מה הוא מבקש בעצם? הוא מבקש להשמיע, גם כן, ממציאים מחדש את מערכת המשפט וההליכים. הוא רוצה להפוך את ועדת הכנסת לבית משפט, להעתיק את המשפט מבית המשפט ששם מקורו עם שלושה שופטים מקצועיים שיחליטו מי משקר, מי דובר אמת, את מי מעריכים, מה המשקל שהם נותנים לעדות כזו או אחרת. הוא מבקש להעתיק את זה לכנסת. זה לא ילך, זה לא יצלח, זה ייפול ישר בבגץ, זה סיפור או, שיביא לך... מה בבגץ? בוא באמת תרחיב על העניין של בגץ גם. תראי, בגץ אני מעריך בזהירות המתבקשת, אם יתערב, יתערב בשני מקרים. אחד, כנראה בקרוב, אם יתוגש לו עתירה בנושא הזה, אם לא תוקם בכנסת ועדה קבועה, ועדת הכנסת, שתדון בבקשת החסינות, ותוגש עתירה לבגץ, אני מעריך שכאן השופטים יתערבו. אין שום סיבה שלא יתערבו, כי צריך לנהל את העניין הזה, את תהליך. יש כנסת, יש רוב בכנסת, לקבל החלטה כזו או אחרת. זה מקרה אחד. במקרה שתוטל חסינות, הוא יצליח להשיג רוב לחסינות. אני מעריך כבעבר שתוגש עתירה לבגץ, ובגץ יתערב אם ישתכנע שאכן אין שום סיבה להעניק לו את החסינות שהוא מבקש. אוקיי, בעצם לסיכום העניין הזה, בוא תגיד לנו לקראת מה אנחנו הולכים, מה השלב הבא? אני מעריך שעוד לפני הבחירות יושלם הדיון בוועדת הכנסת. כל הטענות וכל הניסיונות לגרור לשם עשרות עדים, טענות וסיפורים מכאן עד הודעה חדשה לא יצלחו. ועדת הכנסת בוחנת את תום ליבו של היועץ המשפטי לממשלה. האם הוא בא בידיים נקיות? האם יש לו איזה חשבון אישי עם היועץ, עם ראש הממשלה? האם יש ראיה מנצחת שהוא
החליט יום אחד באיזה חשקת ליל או באיזה פגישה סודית לחסל ראש ממשלה או לגרום, איך טוען ראש הממשלה? לגרום למהפכה משפטית, שלטונית, אצטרה, אצטרה, אצטרה. זה לא יקרה, זאת הערכה בזהירות המתבקשת על כל פנים ועדת הכנסת כבעבר. זה תפקידה. היא צריכה לסיים בישיבה שתיים את כל הסיפור הזה. היא תשמע את היועץ המשפטי לממשלה, ירימו אצבעות ויחליטו. To be continued, כמו שאומרים. תודה רבה לך, פרשננו מוטי גילת. תודה, שני. עכשיו למקום אחר. עיראק המשיכה להיות היום הזירה על העימות המתחמם שבין ארצות הברית לאיראן. אזרחים עיראקים תומכי המיליציות הפרו-איראניות תקפו באבנים זה היום השני ברצף את שגרירות ארצות הברית בבירה בגדד. הם מוחים על ההתקפה האמריקנית על מטרות של המיליציות בתחילת השבוע. המפגינים נעדפו בחדורי גומי וברימוני גז שירו החיילים האמריקנים במקום. לאחר מכן הגיעה הוראה למפגינים מהנהגת המיליציות לסגת אחורה. השאלה כעת היא, מה הסיכוי שהאירועים האלה יידרדרו לכדי אימות צבאי של ממש בין ארצות הברית לאיראן? הנה התשובה של דונלד טראמפ. I don't think that would be a good idea for Iran. It wouldn't last very long. Do I want to know? I want to have peace. I like peace. And Iran should want peace more than anybody. So I don't see that happening. No, I don't think Iran would want that to happen. It would go very quickly. ומה שלום, כוונות השלום או המלחמה של איראן? جناب توییت کرده یا سخنرانی میکنن یا توییت میکنن یا مقاله مینویسن که ما اینو از چشم ایران میبینیم. ایران دست ایرانه و ما پاسخ به ایران خواهیم داد. اولا غلط میکنید. ربطی به ایران نداره. ثانیا منطقی باشید. כן, וההיגיון של הנשיא טראמפ, כך מסביר לנו ראש תחום החוץ מואב ורדי, הוא לא להיגרר לאימות צבאי של ממש עם איראן כרגע בשנת בחירות. האיראנים מנצלים את זה ומנסים לגרור את העם העיראקי ואת השיעים במדינה נגד הנוכחות של חיילים אמריקנים שם. היום הגיעו לעיראק עוד 750 חיילי מרינז אמריקנים לתגבר את ההבטחה סביב שגרירות ארצות הברית בבגדד. חוזרים אלינו. כבר 10 שנים חלפו מאז הרצח במועדון הבר נוער שבו נרצחו ניר כץ וליז טרובישי, זכרם לברכה. הוא עדיין נותר פתוח, אבל כן יש דברים שנסגרו. הערב פרסמה כתבתנו לענייני משפט של איתה פיירו על כך שהמדינה הגיעה להסדר עם מנהל הבר נוער לשעבר, שאול גנון, שבמסגרתו הוא יפוצה ב-200,000 שקלים. זה קורה 3 שנים לאחר שגנון טבע את המדינה בגין ניסיונו של עד המדינה לשעבר. זוהר חנקשייב, להפוך את גנון כמניע לרצח שהתרחש במועדון. חנקשייב טען אז שחגי פליסיאן ביצע את הרצח כנקמה על כך שגנון פגע מינית בקרוב משפחתו. היום המדינה מחליטה לפצות את גנון, אך במסגרת ההסכם היא לא קיבלה אחריות למחדל של תיק הבר נוער. החיים שלי נעמדו, נעצרו וגם נהרסו, אפשר להגיד. ההכרה העקיפה הזאת של המדינה באחריות שלה ובידיעה שהם עשו לי את החיים, זה דבר שבצורה מסוימת מנחם אותי. אני מעולם, מעולם לא אנסתי אף בן אדם, הלכתי לשלוש בדיקות פוליגרף על זה. וגנון הוא המפוצה השני בפרשה אחרי חגי פליסיאן, שנגדו בוטל כתב האישום, והוא פוצה במיליוני שקלים לפני 3 שנים. עד המדינה לשעבר חנקשייב, שנשלח למאסר של 5.5 שנים בכלא בגין בידוי ראיות ושיבוש מהלכי משפט, צפוי להשתחרר בשבוע הבא. עכשיו למשהו אחר לגמרי, ספורט. ביום שישי בבוקר יפתח באשדוד טורניר כדורגל ראשון מסוגו בארץ, שבמסגרתו התמודדו 7 קבוצות משולבות, ובהן משחקים אוהדים עם מוגבלויות ובלי מוגבלויות. תברך, מזל טוב. יש פה, יש פה, יש פה, יש פה. כדורגל אימון. יש פה, יש פה. השאירו הרבה חברים, מהחלסה. כל הכבוד, כל הכבוד. לילה טוב, עמית וולפמן, מנהלת משאבי קהילה ונגישות במחלקת השיקום בעיריית אשדוד. מה שלומך? תודה רבה. טוב, תספרי לנו קודם כל, מה זה הטורניר הזה? זה משהו באמת ייחודי, איזשהו מיזם שהחל ביוזמת ג'וינט ישראל מעבר למגבלות.
ליצור קבוצות כדורגל שישחקו בהם אוהדי הקבוצה יחד עם אנשים עם מוגבלות. קבוצה הראשונה הייתה הקבוצה של הפועל קטמון, שם הוקמו שתי קבוצות, אחת של אוהדים יחד עם מתמודדי נפש, והשנייה אוהדים יחד עם אנשים עם מוגבלות שכלית התפתחותית. והקבוצה השנייה הייתה מכבי עירוני אשדוד, ששם זה יצא, זה היה שיתוף פעולה של איגוד המועדון האוהדים של מכבי עירוני יחד עם מחלקת השיקום במנהל לשירותים חברתיים בהנחיית הג'וינט. בקרדיטים יש לפרויקט הזה. לגמרי, כי זה באמת שיתוף פעולה משולש, גם של הג'וינט, של איגוד הכדורגל ושל הרשויות המקומיות. אנחנו הבאנו את האנשים, גייסנו את האנשים. הסרטון שראינו קודם מדבר שם בני. זהו, הקדמת את השאלה שלי. רציתי להגיד, חוץ מהכובע המקצועי, יש לך גם קשר אישי לפרויקט. לגמרי, לגמרי. ספרי קצת באמת על המעורבות האישית. אז בכלל, בכל הדברים שאני עושה, אני בתוקף תפקידי, אני בעצם מפתחת כל מיני תוכניות, או יוזמת, או מביאה לעיר תוכניות שמשלבות אנשים עם מוגבלות בקהילה. בשביל, הרבה פעמים עבור הבן שלי גם, כדי שהוא יוכל להשתתף, והבן שלי באמת משחק בקבוצה. הקבוצה באשדוד זה קבוצה שבה משחקים אוהדי הקבוצה, יחד עם אנשים עם מוגבלות שכלית, ושחקנים עם אוטיזם. ואחרי שקמו שתי הקבוצות האלה, בשנת 2019, קמו עוד 5 קבוצות. ביניהם הפועל תל אביב. שביקוש ממש אדיר לדבר הזה, אם ככה. כן, זה החזון בעצם, שתוקם ליגה של קבוצות, של מועדוני כדורגל, באמת מהליגות, מהקבוצות הבחירות, כמו הפועל תל אביב, הפועל באר שבע, מכבי נתניה. ותוקם ליגה כזו של קבוצות שמורכבות מאוהדי הקבוצה בשילוב עם אנשים עם מוגבלות, שזה ווין ווין ווין. כן. זאת אומרת, כולם נהנים מהסיפור הזה. כולם נהנים, כולם זוכים. בואי נראה דברים שאומר אורי פלקוביץ', שהוא מאמן הפועל קטמון, שמשתתפת בטורניר הזה. מתמודדים מקבלים המון אהבה, כיף ושמחה, וגם תחושת מסוגלות. הם משחקים איתנו והם מפקיעים. כמה כיף וכמה אוהדים נרתמים ומתמידים והקשרים האישיים שנוצרים, ובשבילי זו חוויה בלתי רגילה. אז הוא דיבר באמת על ההשפעה. אני מניחה שאת יכולה לראות ההשפעה של הדבר הזה מקרוב. תספרי לנו באמת מה זה עושה לאנשים שמשתתפים בפרויקט הזה. קודם כל מפתח מאוד את הכישורים החברתיים. פתאום יש קבוצה שהם יוצאים, הם הולכים ביחד למשחקים, יחד עם האוהדים. אני יכולה לספר מהפן המאוד אישי, שהבן שלי לא שיחק כדורגל. זאת אומרת, כצעיר על רצף האוטיזם, גם בתור ילד, זה לא שהוא יכול היה לקחת כדור ולרדת למגרש ולהצטרף לקבוצות, זה כמו שהרבה ילדים אחרים עושים. והדבר הזה באמת אפשר לו ללמוד לשחק ולהשתתף בטורניר ולהבקיע גולים ואין מאושר ולהצליח, ממנו. ולהצליח, ולחגוג את הניצחונות, איזה כיף. ובאמת הטורניר הזה שהתקיים ביום שישי בבוקר במגרש הסינתטי באשדוד, זה טורניר שבו השתתפו 6 קבוצות, ואנחנו מזמינים את כל תושבי אשדוד ואת כל תושבי הסביבה לבוא לעודד. אז אנחנו נמשיך לעודד מכאן, וכל הכבוד על המיזם הזה. המון תודה שבאת אלינו הלילה. תודה לכם. עכשיו למשהו אחר ו... לא מאוד נוח. בטקס חגיגי לפני 3 שבועות שינה בית הספר היסודי בעיירה לבוניה בפולין את שמו. השם החדש, ילדי זמושץ', הוא לזכרם של ילדים פולנים נוצרים מהאזור שגורשו בתקופת השואה למחנות ההשמדה ונרצחו. במסגרת הטקס העלו בבית הספר הצגה על סיפורם של הילדים במחנה ההשמדה, ובשיאה שני ילדים מחופשים לחיילי אס-אס, עומדים וצופים בחבריהם, לבושים במדי אסירים באושוויץ, נופלים ומתים מהעשן שאופף את הבמה. ב-2019
בהצגה צפו ההורים והמחנכים, אבל גם ותיקי צבא, קצינים וראש העירייה ששייך למפלגת השלטון בפולין. איש מהנוכחים לא הרים גבה, אולי כי לא מדובר בתופעה חדשה. This is super Polish school like to have an academy on which you talk about suffering in the history. So there's nothing surprising or nothing recent about it. It could happen 20 years ago, 10 years ago, and could happen now. מפולין אנחנו ניסע עכשיו למקום אחר, לתאילנד, מדינה שנכנסה הבוקר, היום הראשון של שנת 2020, לעידן אחר, נקי יותר, עידן בלי שקיות פלסטיק. החוק האוסר חלוקה של שקיות פלסטיק בסופרים נכנס שם היום לתוקפו, ובמדינה אסיאתית, אחת המזהמות של האוקיינוסים, המזהמות הגדולות בעולם, מנסים שם להרגיל את האזרחים לשינוי. וזה כולל את השר לאיכות הסביבה של תאילנד, שהגיע בעצמו לסופר בבירה בנקוק, לחלק שקיות רב פעמיות ללקוחות. עכשיו רק צריך לזכור להביא אותן לסופר. וגם בסיפור הזה יש גרטה, לא שוודית, אלא תאילנדית. זוהי לילי סדטנסן. יש, הצלחתי להגיד את השם שלה, היא בת 12, והיא לחמה בזמן האחרון נגד התמונות האלה, פסולת פלסטיק שממלאת ומזהמת את הים בתאילנד. There are so many single-use plastics in this this canal alone, and imagine how much there is in the oceans and harming our fish, harming our environment, and especially it's harming us as well. And we're trying to push it even more for every company and every shop in Thailand to not use any single-use plastic bags or any single-use plastics at all. אז שנה האזרחית היא תזמון מצוין להשיק פרויקט מוזיקלי חדש. As you prepare your evening meal, think of how the others feel. Don't forget to feed the hungry dog. As you wage your wars with guns, think of all the other ones. Those who still believe in peace and love. As you pay for running water, think of someone... לילה טוב לזמרת והיוצרת מירה עווד, מי שעומדת מאחורי המיזם הזה. וואו, כן, היי, מעניינים. בסדר, גמור, איך את? אני מרגישה טוב. יופי. היום, כן, שנה חדשה, שתהיה לנו שנה טובה. שתהיה לנו שנה טובה, טפו טפו. מאיפה התחיל הפרויקט הזה? אז הפרויקט הזה התחיל כשאני הלחנתי את השיר של מחמוד דרוויש לפני כ-3 שנים. את השיר הזה, חשוב הזולתך, בשפתו המקורית, בערבית. איך אומרים, תגידי? פקר בראיריקה. והתחלתי לשיר את השיר הזה, והיה איתו גם כמה שערות, אפילו בתקשורת, על מחמוד דרוויש, כבר קטנה. והיה לי מאוד מאוד חשוב להכיר את מחמוד דרוויש, הקהל הישראלי במיוחד. ואז שהתחלנו להופיע וזה, ופתאום אני קולטת כמה השיר הזה מהדהד לאנשים, היה לי את הרעיון לתרגם אותו לאנגלית. ביקשתי מהחברה הכי טובה שלי, אחי נועם ניני, שהאנגלית שלה, כידוע, היא מלידה, לתרגם, והיא באמת עשתה תרגום מדהים. ואז הגיע הרעיון שלא מספיק, לא מספיק. צריך שזה יהיה איזה משהו הרבה יותר גדול, שנצא במסר שמאוחד, הרבה קולות ביחד, ערבים ויהודים. והנה אנחנו פה, 11 איש, כולל הופעת אורח מאוד מאוד מורגשת בשביל לפחות של פיטר יארו, שהוא מרכב פיטר, פול ומרי, שצעדו עם מרטין לותר קינג, כאילו בצעדות בשביל זכויות אזרח הכי זכורות בהיסטוריה המודרנית. אז כן, בכלל השתתפות של הרבה אומנים מרגשים ויפים. והדרך לליקוט באמת האנשים לפרויקט הזה, היא, זאת אומרת, הייתה פשוטה? כל מי שהצעת לו אמר יאללה, בכיף? לא. להפתעתי הרבה, המילה סולידריות כנראה היא מילה נפיצה בימינו. אוקיי. היום להצהיר סולידריות עם האחר, מסתבר שזה משהו... זה פוליטי. פוליטי. אנשים לא רוצים להיות מזוהים פוליטית. אנשים מפחדים. יש אומנים בארצנו הקטנטונת שמפחדים להזדהות עם כזה נושא, שזה בכלל מזעזע בעיניי. עכשיו, האמיצים והיפים שכן הצטרפו, זה אנשים באמת... זה גרם לי לראות אותם כאמיצים. את מבינה איזה אבסורד אנחנו נמצאים? זאת אומרת, פתאום קלטתי שאנשים שכן הסכימו, הם אנשים שפשוט הם
כל הצ'קרות שלהם מחוברות, הם והמסר שלהם זה אחד. עכשיו, יש בזה לא רק את המוזיקה ואת השיר בעצם המתורגם, יש גם ספוקן וורד. נכון. ספוקן וורד מדהים של יוסי סנברי. בואי נראה אותו. בואי. בשנה הבאה נשב על המרפסת כמו בשנים שחלפו עד היום. ילדים אחדים ישחקו בתופסת, אחרים יעמדו נחלמים במחסום. הגיע הזמן שנקום סוף סוף מן המרפסות, ובמקום לספור ציפורים נודדות, נצא לרחובות, נבעט במוסכמות. גאון, אמרנו. ממש. זה היה לי חשוב באמת להביא עוד מילים, עוד אנשים שמבטאים את עצמם. אז יש את יוסי צברי שכתב את הספוקן וורד והגיש אותו, ויש את סמח זרקות סאז, ראפר מרמלה, שכתב וביצע גם ראפ בערבית. וזה חלום שבאמת התגשם, לקח איזה שנתיים להרים את הדבר הזה, ככה ש... זה לוקח זמן לדברים האלה. זה לוקח. הזכרת את אחינועם ניני, ואתן שתיכן יחד גם ביצעתם ביחד שיר על בימת האירוויזיון, והנה כל האירוויזיון ככה זוכה לאיזה עדנה מחודשת בשנים אלה. זה משהו שהיית רוצה נגיד להגיש שיר כזה אולי, שיתמודד בתחרות כזאת, שיוציא איזה מסר מפה החוצה? תשמעי, היום שיצא שיר כזה לייצג את ישראל, אני יודע שכנראה אנחנו כבר בעידן אחר. כן? שאנחנו בעידן חדש, כן. אני לא רואה זה קורה היום, זה עצוב לי מאוד להגיד. לפני 10 שנים, אני ואחינו אמיני נסענו לייצג את המדינה הזאת. גם אז היה בעיות סביב זה, אבל אני רואה פחות ופחות את הסיכוי שזה יקרה היום. זה מטורף. יכול להיות שבאחת התוכניות ריאליטי שלח או תשלח נציגה ערבייה, אבל יש לי פחות תחושה שזה יהיה שיר שמדבר על העניין, על המצב. צעדנו קצת אחורה במובן הזה של היכולת שלנו לטפל בכאב הזה שהוא חשוף. הוא עצב חשוף, ובעיניי אין דרך אחרת לטפל בו חוץ מלדבר עליו ולדסקס אותו וביחד, לא בנפרד. אני אשאל אותך איזושהי שאלת סיכום, כי היו בעבר כל מיני פרויקטים מוזיקליים שבאמת נולדו כדי לייצר איזושהי תחושת סולידריות בארץ, בעולם. בתחושה שלי נהיינו קצת צינים. כן. יש עדיין כוח למיזם כזה, לשיר כזה, להעביר באמת מסר של אחווה וסולידריות? את צודקת, אנחנו צינים, גם אנחנו האומנים כבר אומרים, נו, עוד שיר, נו, עוד הצגה, נו, עוד סרט. אני מבינה את זה ובאמת כואב הלב. אני פשוט טוענת שתקווה זה לא מצב צבירה שנוחת עלינו. Mm-hmm. תקווה זה פעילות, פעולה. זו פעולה שאנחנו מתעוררים בבוקר ועושים אותה. זאת אומרת, בונים את מקווים. אנחנו מקווים, זה פועל. משהו שצריך לתדלק אותו. משהו שעושים, אנחנו מקווים. ולכן חשוב לזכור את זה, חשוב לזכור שזה הכל בידיים שלנו. זאת אומרת, מה אני מעדיפה? אם אני מעדיפה לקום בבוקר ולהרגיש ייאוש ואומללות, או שאני רוצה לעשות משהו בנידון. עכשיו, לגבי תקשורת, תקשורת הכי פשוטה בין אנשים, כאשר זמרים משני המקומות, מכמה מקומות, לא רק שניים, נפגשים על במה אחת, זה בכל זאת משדר לי משהו שהנה אפשרי. אני לא אומרת שאנחנו יכולים לשנות את המציאות עם שיר. לא חשבתי לרגע שהשיר הזה יציל אותנו מאיזשהו משהו. אבל אני אומרת, זה סימן שאפשר, זה סימן, זו הזמנה. שאם כולנו נשים ברשימת המשימות היומיות שלנו לקוות לטוב, או להתחשב באחר, או לחשוב על האחר, אז זה יקרה בסופו של דבר. העולם משתנה. אז תמשיכי לתדלק תקווה. תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה שהזמנת. התחזית בחסות שרה ברייטמן בישראל. הלילה ירדו גשמים מקומיים בעיקר בצפון הארץ. לפנות בוקר הגשם מתחזק בהדרגה וילווה בסופות רעמים בעיקר בחוף. מחר ירדו גשמים לפרקים מלווים בסופות רעמים בעיקר בצפון הארץ ובמישור החוף. בחרמון ירד שלג, בשישי יהיה מעונן חלקית, ובצפון צפויים גשמים מקומיים. בשבת ירד גשם לפרקים מלווה בסופות רעמים וברד בצפון הארץ ומרכזה, ויהיה קר מהרגיל בעונה. התחזית בחסות שרה ברייטמן בישראל. ביום הראשון של השנה החדשה אנחנו רוצים לסיים בסיפור שהסוף שלו היה יכול להיות אחר לגמרי. We begin with that breaking news up on Mount Hood. It was an hours-long effort that ended just a short time ago to save a teenager who fell about 500 feet.
Rescuers made their way אנחנו נקפוץ למאונט הוד באורגון, שבו התנהל החילוץ הדרמטי שנמשך 3.5 שעות. גורבז סינג, נער בן 16, חובב טיפוס, יצא עם קבוצה של מטפסי הרים להעפיל לפסגת ההר. מרחק קצר מהפסגה הוא מעד ונפל במדרון לאורך קצת יותר מ-150 מטר, לעמק שנקרא מטבחו של השטן. צוותים של מחלצים הוקפצו למקום והופתעו לגלות שסינג נפצע רק ברגלו ובאורך לא ממש רציני. It's a technical mountain. This isn't a Sunday stroll. It's inherently dangerous. במורד ההר המתין למחלצים אמבולנס, והוא פינה את הנער לבית החולים הסמוך. רופאים שבדקו אותו הביאו שביעות רצון ממצבו, ולאחר טיפול והשגחה הוא ישוחרר לביתו כבר בימים הקרובים. בהצהרה שפרסמה המשפחה נאמר בין השאר שפסגת מאונט הוד הייתה אמורה להיות הפסגה ה-98 של גורבז בן ה-16, ושהוא עוד יחזור אליה. He thought he's going to stop somewhere and he was trying to arrest the fall with his ex. But it just didn't happen because he was rolling so fast. I thank everybody who's been of so much help to my son. עכשיו בואו נראה תמונה לפני השינה. זהו דיוקן של דובת קוטב, המרפררת לתמונה המפורסמת שצולמה בצפון נורווגיה ב-2015, של דובת קוטב כחושה. היא הפכה לסמל לנזקי התחממות כדור הארץ. הדיוקן של הדובה כאן מורכב משטרות של 20 שקלים, רעיון פרימוכו של היוצר הישראלי אבירם לוי. הוא הסביר שאת שנת 2020 הוא התחיל ב-101 שטרות של 20 שקלים, שזה 2020 שקלים. הנה. הוא בחר ליצור את דובת הקוטב משטרות אמיתיים כדי, כך הוא אומר, לנתק את הכסף מההקשר שלו ולגרום למי שיצפה בזה לחשוב. אז הנה, יום ראשון של 2020 כבר מסתיים לו, והנה, חשבנו. אנחנו סיימנו את חלקנו ביום שלכם, אבל אנחנו תמיד בפייסבוק. חפשו רומי נוימרק בעברית. אנחנו קוראים הכל בכל שעה. תודה לתמי שמע, שתרגמה לשפת הסימנים. חדשות הלילה מחכה לכם תמיד בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, באתר וגם ביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. רומי נוימרק תחזור לכאן מחר ב-10:30. מיד אחרינו, מהצד השני, עם גיא זוהר. לילה טוב.